חולון נפגשו הפועל צפרירים חולון והפועל טבריה. משה גרטל משדר קטעים מן המשחק הזה. שימי מחלוף. הנה הזדמנות נוספת לחולון, גיל זיתוני. הכנסה יפה. נמצא שם מרז שקרוקה, והנה הזדמנות מחמישה מטרים. מרקו בן ברוך עומד מול השער, הכדור מגיע אליו בקשת נוחה. הוא מתמקם טוב, אבל הביתה הזאת ממשיכה מעל הקורה. פנסו, חפש שחקן חופשי, מעביר כדור לצד השני, את משקל המשחק לעברו של גיל זיתוני. יש לו זמן ויש לו מרחב להתמקם כדי לשלוח את רונן הלל פנימה. ו-1-0 לחולון. זה היה רונן הלל בשערו החמישי. שאלה את חולון ליתרון 1-0 לאחר 16 דקות. למין שריקת הפתיחה. גיל זיתוני. העלה כדור קשתי לעברו של רונן הלל, וזה המשיך את הכדור בשקט, בקשת, פנימה מעל ידיו של מימון בן איבגי, 1-0 לחולון. גולדברג. זיתוני. משתחרר שקרוקה לעבר המרבצה. הרחקה לא מדויקת. פנסו, בן ברוך. גולדברג לעבר השער, זה בפנים, לא! אבל עכשיו פנסו יכול לבעוט, ונמצא שם פעמיים מימון בן איבגי, כדי לחלץ את ההתקפה המסוכנת הזאת. אבו חצרה, מכה יפה, מנסה לשנות כיוון. פנסו, למי? לעשור, הכנסת כדור, אופר דן. עשור נמצא שם חופשי מול השער, ביתה! ולחוץ. אמור, אבו חצרה, לוי, ממן, כבר נמצא בהתקפה, מהלך יפה של טבריה, הרמה טובה של ממן והזדמנות, ו1-1! יופי של ביתה למאיר אמור, שקיבל כדור מממן, במרכז השדה, לא כיוון הרבה, ראה את השער, ביתה חזקה, בקורה, פנימה, שוויון אחת. זיתוני. פרחן. גולדברג בדיוק במרכז, כאילו התחיל את המחצית השנייה. כעת יש זמן לחולון להתארגן להתקפה. אבל שמירה אישית אדוקה של טבריה אינה מאפשרת לשחקני חולון להשתחרר. אולי כאן יצא משהו. רונן הלל, חופשי, בתוך הרחבה, שטוח, שער עצמי, זה בפנים. רונן הלל פורץ מהאגף הימני, עובר שחקן אחד, חופשי בתוך רחבת ה-16 של טבריה, בועט כדור לעבר השער בדקה ה-57, והכדור הזה עושה דרכו פנימה, 2-1 לחולון. אמור. שבתאי שינו. עופר דן. הנה, 2-2. מי אם לא עודד מכנס, נגיעה קטנה מספיקה לו כדי להשוות את התוצאה. עופר דן לעבר השער, עודד מכנס נמצא שם כאשר הכדור חולף על פני שחקני ההגנה של חולון. מכנס נוגע בכדור, 2-2. הנה 3-2. גולדברג מקבל את הכדור עם חידוש המשחק. הוא רואה את שוער טבריה מימון בן איבגי מחוץ לשער, הוא בועט לעבר השער, כדור ארוך ממחצית המגרש. בן איבגי יכול רק להדוף את הכדור פנימה, 3-2 לחולון.
המצלמה שלנו התמקדה בחובש שער השוויון לטבריה עודד מכנס. באותן שניות קודש המשחק בדרך מעוררת מחלוקת לטענת הטבריאנים. ביתה אדירה של חיים גולדברג ממחצית המגרש בדקה 76 טסה לעבר השער וחדרה פנימה. לטענת הטבריאנים היה גולדברג היחיד שנגע בכדור בדרכו לשער. השופט סואל דאוד מצא שגם שוער טבריה בן איבגי נגע בכדור לפני שחדר פנימה. לפיכך פסק דאוד שהשער חוקי וקיים, שער עצמי של השוער בן איבגי. הכדור נגע על ידי רונן הלל. אתה מסתכל ככה, אתה ספק מאשר את זה, אתה לא בטוח שהוא נגע. אני אומר שוב, רונן הלל נגע בכדור, אני באתי מחצי מגרש לכיוון השער, השוער נגע בכדור, השמיט הכדור, לא הספיק להגיע לכדור, השמיט הכדור לתוך השער. גול חוקי, מה זה משנה המרחק? זה מחצי מגרש או מ-30 מטר, זה גול חוקי. בעקבות ההפסד הזה ירדה הפועל טבריה למקום ה-13.